שלום לכולם, הטיפ של היום מתייחס לתוכנת המסרים וואטסאפ. בוואטסאפ יש שתי אפשרויות שכדאי לכם להשתמש בהם, במיוחד לאור העובדה שלאחרונה נוספה מגבלה שאתה יכול לשלוח משהו לחמישה אנשים בלבד. אז יש דרך לעקוף את זה. אחד זה לפתוח קבוצה ובקבוצה לצרף עד 256 אנשים, ואז כשאתה מפרסם משהו כולם רואים את זה, אבל אז יש כל מיני תגובות וזה מתחיל להיות מאוד רעשני ומפריע. אבל עדיין אפשר גם להשתיק את ההתראות הקוליות, ואז אתה רוצה תסתכל, אתה לא רוצה אל תסתכל. האפשרות השנייה שאותה אני בחרתי היא הקמת רשימת תפוצה. ברשימת תפוצה אתה משדר ומקבלים כל הנימנים, ואף אחד מהנימנים לא יודע על השני. גם פה יש לך את המגבלה של עד 256, ואז אתה עוקף את המגבלה של 5. במקום הזה שוב ניתן לנטרל את ההתראות הקוליות, ואתה רואה שיש לך סימון אדום על הרשימת תפוצה, ואתה יכול להיכנס מתי שבא לך. אז זהו להיום בקשר לוואטסאפ, אבל בימים אלה השקתי את האפליקציה שנקראת Messages to All, ואפשר להוריד אותה מגוגל פליי, והייחודיות באפליקציה שלי שהיא נגד טרוריזם, אלימות ושיימינג, מה שאין בוואטסאפ של היום. ובמידה ומישהו עובר על ההוראות הנעל, הוא יודע שבנוסף לכך שאני מוחק אותו ממאגר המשתמשים, אני מעביר את פרטיו לאינטרפול וגם למשטרה של אותה מדינה בה הוא נמצא. זה הדבר שחיכיתם לו. אז קדימה, תשתמשו ב-messages to all.com.